אתה מאיפה אתה? אני ממרוקו. מרוקו? מאיפה? אקסלו/ שם עם אצבע תקועה עד שהבוקר בא. זה אותו זמן שתוכניות שונות, שם אותו בחדר ונועל את הדרך. אתה לא נתניע לי רואה, נשבע לך כמו בסטארטרק. אתה לוחץ על המכשיר ושמחה על הקורסה. אימא! תוכניות, תאמין לי בחיים שלא אמרתי שאני אראה חיים כאלה. בברלין.